אתה עולה לגרש אותם למדינות ששם יהיה להם יותר גרוע, עדיף להשאיר אותם פה במצב שלהם פה ולא לגרש אותם. זה שטויות. העמדה שלי, שמישהו מסתנן שיגרשו ומישהו פליט שישאירו. יובל! כן? בוא רגע. מה הולך? איך אתה מצפה שאני אאמין למשאר לחוב הזה שעשית? למה לא? שכל התושבים מדרום תל אביב הם בעד הפליטים? לא יודע אם כולם, אבל כן, זה מה ש... מה שעדה. לא, עם כמה אנשים דיברת עד שבאמת מצאת שהם יגידו מה שרצית שהם יגידו. מי שנמצא בכתבה זה האנשים שדיברתי איתם. אין פה איזה... לא, כן, אני יודע, אתם בטלוויזיה החברתית, אתם עורכים את זה כך שזה יתאים בדיוק לאג'נדה שלכם. אתה לא מאמין למשאר לחוב. לא קונה את זה. מילא היה לכם סקר. סקר. הנה סקר. או? כן, עשינו במכון סמית, לא סתם. וואלה. בדקנו, כן, בגוש דן. ככה, 75% מהאנשים מאמינים שפליט, כלומר אדם שהוכיח שנשקפת לו סכנה במדינת המוצא שלו, זכאי לקבל ממדינת ישראל הגנה זמנית עד שהמצב במדינתו ישתפר. 75%, אתה קולט? אבל זה בגוש דן, מרכז תל אביב, מה עם דרום תל אביב? דרום תל אביב זה, הנתון אפילו עולה, 78% מהאנשים. וואלה, מה עוד? אז על פי ממצאי הסקר, שנערך על ידי מכון סמית ביוזמת הטלוויזיה החברתית בקרב תושבי גוש דן, עולה כי 78% מתושבי דרום תל אביב מאמינים כי מי שנשקפת להם סכנה במדינתם, ראוי שיקבלו הגנה בישראל. בנוסף, 68% מהמשיבים מתנגדים לגירוש מבקשי המקלט, בטרם המדינה תבדוק את בקשתם באופן ראוי. מקרב תושבי דרום תל אביב, התשובה עולה ל-71%. ומקרב תושבי דרום תל אביב מעל לגיל 30, כלומר שהם כנראה אינם צעירים שעברו זה עתה לשכונה, התשובה אף עולה ל-78%. עוד מתגלה בסקר כי 54% מתושבי גוש דן מתנגדים להחלטת הממשלה לגרש את מבקשי המקלט. 24% תומכים בהחלטה, אבל מרגישים איתה שלא בנוח. רק 19%, פחות מחמישית מהמשיבים, תומכים ומרגישים שלמים עם החלטת הממשלה. מעניין לציין כי אחוזי התמיכה בגירוש גבוהים יותר בקרב צעירים עד גיל 29, והם עומדים על כ-60%. עוד עולה מהסקר כי קרוב לשני שליש מהנשאלים, 64%, חושבים שיישום החלטת הממשלה לגירוש מבקשי המקלט יביא לשיפור איכות החיים בשכונות דרום תל אביב במידה רבה ואף רבה מאוד. מהתשובות עולה ממצא ברור. למרות שרוב תושבי דרום תל אביב מאמינים כי היעדרם של מבקשי מקלט בשכונתם יביא לשיפור באיכות חייהם, הם אינם דוגלים בגירושם. ברוב המקרים עמדותיהם היו יותר סובלניות מאלה של כלל תושבי גוש דן. כנראה שדווקא החיים במחיצתם של מבקשי המקלט מייצרים ראייה מורכבת של המצב, ומחזקים את ההכרה כי כל עוד לא הוכח שהם אינם פליטים, לא צריך לגרשם. שיו, בונה, איזה סקר. קרקר?